חמישי שמח, אהובות, מה שלומכן? תראו איזה מקום יפה בחרתי לנו השבוע, תראו איזה יופי. אמא למלך טוב, בעזרת השם, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי, איך אתן מרגישות, מתכוננות לשבת, פרשת פיקודי, השבת חזק, חזק ונתחזק. אז מה שלומכן? טלפון על השעה, ישבה מטבח, פלפלים, מטבוח, החצילים, להכין לשבת קודש, בעזרת השם מטבח, ואני נמצאת כאן על שפת ים הכינרת, ככה, יצאתי ככה... לקבל קצת רוגע וקצת אוויר טוב, ברוך השם, אווירה מקסימה, רגוע כאן ושקט, ואני רוצה ככה להכניס לנו את הרוגע הזה, זה שיעור מרגיע. אני קוראת את השיעור הזה, איך אנחנו מגיעות לרוגע פנימי ואמיתי בחיים שלנו, אנחנו רוצות באמת להירגע, וככה עם כל הסיטואציות וכל מה שאנחנו עוברות בחיים, להרגיש את החיבור לקדוש ברוך הוא. אז באמת שהחיים שלנו, של כולנו, זו בעצם מגילת אסתר, מגילת אסתר אחת גדולה גדולה ממש, ובתוך המגילה הזו כל כך הרבה מגילות נפתחות ואחר כך מתגלגלות, ועוד מגילה נפתחת ומתגלגלת, ולפני שמגילה מתגלגלת נפתחת עוד מגילה, וכאילו החיים שלנו מלאים בסיטואציות, בכל מיני ניסיונות, כל מיני כאלה דברים שאנחנו עוברים בחיים שלנו, אנחנו יכולות לגלות את הסוד, איך אנחנו בעצם יכולות לזכות בתוך כל הסיטואציות וכל המשברים וכל המגילות המגולגלות והמתגלגלות, להרגיש רוגע ושלווה ולהתחבר לקדוש ברוך הוא. אז צריך להבין שבתוך כל מגילה ומגילה נמצאים אותם הדמויות. זה לא סתם שאנחנו קוראות את מגילת אסתר דווקא בחודש אדר, וממש כבר בחצי השני של אדר, זאת אומרת, באמצע חודש אדר, אנחנו קוראות את מגילת אסתר, וכל העניין של פורים והמגילה הזו זה בעצם הכנה לראש חודש ניסן, לחג החירות, בעצם לחודש של האביב ושל החירות, וכדי לזכות לחירות, אנחנו חייבות להתחבר למגילה, לא בתור סיפור, אלא בתור תפילה, אלא בתור משהו שייתן לנו כוח בעזרת השם להתמודד עם הכל. אם אנחנו נלמד את הדברים הנפלאים האלה, אנחנו נזכה בעזרת השם לצאת לחירות אמיתית, לחופש אמיתי, חופש רוחני אמיתי, בעזרת השם יתברך. אז בכל סיטואציה בחיים שלנו יש את החשברוש, יש את המן, יש את אסתר, יש את מרדכי ואת כל השחקנים שנמצאים שם בפנים, והחשברוש בעצם יש לו כוח מאוד רע. אם נסתכל על המילה החשברוש, יש בה את המילה שחור. הוא מראה לך שתמיד הכל שחור, ושום דבר לא באמת ורוד וטוב. החשברוש זה חש בראש, הוא דופק לך בראש כל הזמן, הוא לא נותן לך מנוחה. החשברוש זה אח בראש, זה חש רש, נותן לך לחוש רשע ומרוקנת, שאין לך כוח להלל, ממש להתמודד עם שום דבר, וזה גם שורש אח, כל האח בחיים שלך, זה השורש שלו בעצם, הוא שורש של רע מאוד מאוד גדול. יש את המן, שהמן זה צורר היהודים, מה זה צורר? צורר לשון צרה, הוא תמיד מראה לך שיש לך צרות, והחיים שלך צרים, ומצומצמים, וצפופים מאוד, ו... הוא תמיד עומד ככה ומערבב את הקלפים ואומר לך שצרה מחכה לך מעבר לפינה, שמשהו רע הולך לקרוא לך, שצרה מחכה לך בסיבוב. הוא לא נותן לך מנוחה, גם בימים יפים שאת קמה ככה עם שמחה וככה אור, הוא אומר לך לא, תקשיבי, זה רק זמני, אני אומר לך שעוד מעט הולך לקרוא משהו נורא. זה בעצם אמן. ויש את מרדכי היהודי. מרדכי בעצם ידע את אשר נעשה. מה זה אומר? זה אומר שמרדכי זה כוח מאוד גדול שנמצא בתוכי, שתמיד אומר לי ששום דבר לא נעשה באמת כאן בעולם הזה, שהכל נעשה משמיים, שהכל נעשה ומתרחש באמת בעולמות העליונים. זה לא באמת קורה כאן, אצלנו כאן בעולם שלנו, אלא בעצם הכל נעשה בעולמות העליונים. מרדכי זה כוח חזק, זה החוזק שלך. מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, הוא לא מוריד את הראש בפני המן, הוא לא מוריד את הראש בפני אחשוורוש, הוא לא נופל משום דבר. מרדכי זה כוח של תוקף וחוזק שאת יכולה למצוא אותו אצלך. ויש לנו את אסתר המלכה, שהאמת היא מאוד נשית והיא נמצאת אצל כולנו. זה כוח נשי מיוחד, היא יודעת ללבוש מלכות, היא יודעת גם ללבוש שק ואפר שצריך, היא יודעת לפקוד לקדוש ברוך הוא, היא יודעת להתחנן, היא יודעת להוריד דמעות. כמה נשים אני פוגשת שלא יודעות להוריד דמעות? חגית שירה, אני לא יודעת להתפלל, אני לא יודעת לפקוד להשם, אני לא באמת יודעת להתחנן. אסתר המלכה זה כוח שמלמד אותך להתחנן כשצריך, לבכות כשצריך, וללבוש מלכות, ולשים את ה...
כתר על הראש. המלך כל כך אוהב את אסתר המלכה, כל כך אוהב אותה. אגב, במגילה שלנו כל המלך זה הקדוש ברוך הוא שמסתתר בתוך המגילה הזו, וכל המלך החשברוש או החשברוש זה המלך הרשע הזה שנמצא בתוך הסיטואציות הלא פשוטות. אסתר המלכה ותוסף אסתר ותדבר, זה כוח של דיבור עם הקדוש ברוך הוא, זה ותוסף אסתר. אגב, זה מאוד מאוד חיזוק בשבילנו שבעצם רבותינו אומרים שבתוסף אסתר ותדבר לפני המלך, זה שאם את רגילה להתפלל תפילות מסוימות, כאילו חגית שירה זה הסדר יום שלי, אז כשיש צרה צריך להוסיף עוד בתפילות, זה ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך. ואסתר היא מלכה, ומלכה זה אותיות מהלך. מהלך, הכוונה אישה שיודעת שכל מה שהיא עוברת בחיים שלה, כל מהלכים מדויקים של הקדוש ברוך הוא, הכל זה אמת, הכל זה טוב, הקדוש ברוך הוא לא מתבלבל חס ושלום. אז בעצם זוכה ככה למלכות מאוד מאוד גדולה, וצריך להבין שכל הכוחות האלה בעצם נמצאים בכל סיטואציה בחיים שלנו, ואנחנו צריכים לבחור באמת במה להתמקד ולהבין. בסופו של דבר, כשהמגילה מסתיימת, אנחנו גומרים להתפלל את המגילה, את מגילת אסתר, אנחנו הולכים הביתה ויאללה, פורים מגיע וסטייקים על המנגל ושמחה משלוחי מנות וכו' וכו'. בעצם אנחנו פתאום מבינות שהיה כאן איזושהי סיטואציה כזאת שבעצם המן והחשברוש זה בלה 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 בלה, אבל בסופו של דבר שום דבר, כאילו הכל השם יתברך. וזה הקדוש ברוך הוא שבעצם מסתתר בתוך המגילה ומסתתר בתוך כל הסיטואציות הכי חשוכות שלך בחיים, ואת צריכה לגלות את הקדוש ברוך הוא בעצם ולחפש אותו. היום אנחנו בעזרת השם בשיעור שלנו הולכות לגלות את האוצר שטמון בתוכנו. איך אני יכולה באמת לחיות את החיים בצורה שכזו? איך אני יכולה באמת לא להתחבר לחשברוש? שאגב, החשברוש זה לא רק בפורים, זה לא רק בחודש אדר, ומרדכי זה לא רק בחודש אדר, ואמן ואסתר זה תמיד תמיד תמיד. אלה כוחות שאני צריכה לגלות אותם הטובים שבי כדי לזכות לחירות אמיתית, כדי להגיע לפסח באמת באמת בחירות, ולזכות לחירות מתוך שמחה פנימית ואמיתית. אנחנו היום הולכות לגלות איך בעצם אנחנו עושות את זה. אני הולכת עכשיו לספר לכם סיפור שהאמת היא כולנו מכירות, אם לא כולנו אז רובנו מכירות. את הסיפור הזה בעצם יש סגולה נפלאה לספר בכל מוצאי שבת. זה סיפור שמי שמספר אותו מוצאי שבת, סגולה נפלאה לפרנסה טובה כל השבוע, להצלחה כל השבוע בעזרת השם. והסיפור הזה הוא סיפור שאני לא יודעת באמת מי סיפר אותו, או הבעל שם טוב או רבי נחמן מברסלב, אני לא יודעת. בכל אופן אני יודעת שבסידור שלי הבאתי לכם את הסיפור הזה בסדר של מוצאי שבת עם התובנה מאוד חשובה שלו. אנחנו מכירות את הסיפור הזה, אנחנו נספר אותו, אבל מיד אחר כך אנחנו ניתן כאן ארבעה תובנות שמאוד מאוד חשובות. איך אני זוכה לגלות את האוצר האמיתי שלי? לגלות האוצר שלי, אני רוצה לחיות טוב, חגית שירה, אני רוצה לעבור את החיים האלה 120 שנה בעזרת השם, ברוגע, באמונה. קודם כל תראו איזה יופי כאן, אני ככה מרגישה באמת חיבור במקום הזה. הכנרת יש לה כוח מאוד מאוד גדול, והגלים יש להם כוח גדול. הגלים תמיד מראים לנו את התנועה הזאת, היא הבלתי פוסקת של הגעגועים לקדוש ברוך הוא. זה לא סתם שהגלים הם בתנועה שכזו, הם מבקשים את השם יתברך. המים מבקשים את השם יתברך, בדיוק כמו שאת מבקשת את השם יתברך. בואו ככה נספר את הסיפור הנפלא. אז בעצם מספרים על יהודי בשם רב אייזיק, קראו לו רב אייזיק. ורב אייזיק בעצם הוא היה אני מאוד מאוד גדול. והמצב היה על הפנים, כאילו לא היה מה לאכול בבית, והוא ככה היה משווע לפרנסה. בלילה אחד הוא חולם חלום, ובחלומו הוא חולם שבעיר הגדולה מתחת לגשר טמון אוצר גדול. הוא קם בבוקר, תטעם, איזה חלום מהמם. הוא אומר לאשתו, תקשיבי, חלמתי חלום. אשתו אומרת לו, חלומות שווי ידבר. הוא יאללה, חלומות שלך, אתה כאילו באמת אוצר מתחת לגשר. אז הוא לא מתייחס לחלום הזה, ובלילה השני הוא שוב הולך לישון, ושוב הוא חולם שבעיר הגדולה מתחת לגשר טמון אוצר, תטעם. הוא קם בבוקר, רץ לאשתו, אומר לאשתי, חלמתי. אומרת לו, תעשה טובה, אתה כנראה חושב על זה. אז כאילו ביום השלישי, בלילה השלישי, הוא שוב חולם את אותו חלום שבעיר הגדולה מתחת לגשר טמון אוצר, טטטם, הוא קם בבוקר, אומר לי, אשתו, אשתי, זה לא עסק. אני חולם את זה כבר שלוש פעמים, יש כנראה איזה מסר משמיים, אני אומר לך. ואז הוא לוקח תיק, לוקח כמה דברים, פשוט יוצא לדרך, הוא הולך לעיר הגדולה. כדי ללכת לעיר הגדולה הוא צריך כמובן להתאמץ בשביל זה, להגיע עד לעיר הגדולה, ועד שהוא יוצא ועד שהוא מגיע, הוא מגיע שם לגשר, והוא רואה לצערו הרב שעובדים שם. יש שם הרבה פועלים שבאו בשליחות המלך, כנראה לעבוד שם במקום הזה.
אז הוא לא יכול לחפור. עכשיו מה הוא יחפור וכאילו זה לא יתפסו אותו, ישאלו אותו שאלות, אז הוא עומד ומתבונן ככה על הגשר, ומנסה ככה לראות איך הוא עושה את זה. אולי בלילה כשכולם ילכו, הוא עומד ומתבונן, ואז מגיע אליו איזה חייל אחד, ואומר לו, תגיד לי, יהודי, מה אתה עושה כאן? מה אתה עושה כאן מתחת לגשר? מה אתה מתכנן? מה אתה איזה חמאסניק? מה אתה מתכנן לעשות פה איזה פיגוע? מה אתה מתכנן לעשות כאן? אז רבי איזיק נורא נורא נבהל, אז אומר לו, לא, אני אספר לך את האמת, תקשיב, אספר לך את האמת, אגיד לך את האמת, אני כבר 3 פעמים חולם שמתחת לגשר הזה יש כאן אוצר, אז אני באתי לראות איך אני יכול לחפור כדי למצוא את האוצר. אז החייל הזה הסתלבט עליו וצחק עליו ואמר לו, מה באמת, רציני כאילו, חלמת שיש כאן אוצר? אגיד לך את האמת, אני גם חלמתי שאצלך בבית תמון אוצר גדול. וכשרב אייזיק שומע את זה, הוא כל כך מתרגש מזה, הוא אומר לו, תודה, עזרת לי מאוד. הוא חוזר בחזרה הביתה והוא חופר בבית והוא מוצא מתחת לתנור אוצר מאוד מאוד גדול. זה הסיפור. והסיפור הזה כולנו מכירות אותו וכולנו יודעות שהוא בעצם בא ואומר לנו שהאוצר נמצא אצלנו, כאילו, אל תחפשי אותו במקומות רחוקים, אל תחפשי אותו במקומות אחרים. האוצר הגדול באמת של החיים שלך נמצא אצלך, נקודה. אל תסתובבי במקומות אחרים, אל תנסי להיות כמו או כך ככה או כמוה, יש אצלך בפנים אוצר מאוד מאוד גדול. סיפור מקסים עם מסר מקסים. אנחנו הולכות עכשיו לגלות עוד 4 נקודות חשובות, 4 מסרים שבעזרת השם ייתנו לנו כוח. אם אנחנו ניקח את המסרים האלה, את הנקודות האלה ונעיר אותם אצלנו, אנחנו נזכה לחיים אחרים, כל המגילות בחיים, אלה שכבר התגלגלו ואלה שעכשיו פרוסות לפנינו, ואנחנו בתוך הסיטואציה, בתוך הניסיון, הכל יהפוך להיות פשוט יותר, בעזרת השם, וקל יותר. אז בעצם המסר הראשון של הסיפור, זה בעצם שרב אייזיק פתאום פוגש בן אדם שאומר לו, תקשיב, אני חולם שאצלך יש אוצר. זאת אומרת, כמה אנשים בחיים שלך, כמה אנשים את מכירה בעולם הזה, או האמת, אני אגיד את זה בצורה אחרת, כמה אנשים יש שהם היו חולמים שיהיה להם את מה שיש לך? כמה מתנות יש לך? כמה אוצרות גדולים יש לך? כמה דברים טובים הקדוש ברוך הוא נתן לך? ויש כל כך הרבה אנשים בעולם הזה שהיו חולמים שיהיה להם את המתנות שלך, שיהיה להם את מה שיש לך, אבל את לא תמיד מסתכלת ומתבוננת, יו השם תודה, איזה מתנות נתת לי, איזה דברים טובים יש לי. תמיד אנחנו מסתכלות וחולמות על הדברים האחרים שיש לה, שיש אצלה, שאולי אצלה הרבה יותר טוב, ואז זה הופך אותנו להיות מתוסכלות מאוד מאוד. כי אם אני חולמת על מה שיש אצלה, שזה הרבה יותר גבוה ממה שיש אצלי, זה הופך אותי להיות רק מתוסכלת וקנאית וחסרת שמחה, ולבקש דברים שאני לא באמת יכולה להשיג אותם. אז קודם כל, עצה ראשונה האהובה שלי, תמיד תסתכלי על מי שיש לה פחות ממך. אל תסתכלי על מי שיש לה יותר ממך. תסתכלי על מי שיש לה פחות ממך ותגידי תודה. אבא שבשמיים, תודה על המתנות האלה, על מתנות החינם שאתה נותן לי. וואי, כמה אנשים היו שמחים שיהיו להם המתנות שיש אצלי. והמסר השני מהסיפור המדהים הזה, זה בעצם שרב אייזיק הולך רחוק. וכשהוא נמצא רחוק, במקום מאוד מאוד רחוק, הוא פתאום מעריך ומבין, וואלה, כמה טוב יש לי בבית, הטוב נמצא אצלי בבית, ואני הולך רחוק, רחוק. ואגב, אני פוגשת את זה כל כך הרבה בימים האלה, אצל המפונות, אצל המפונים, אלה שנמצאים רחוק מהבית שלהם. אתם יודעים כמה יהודים עכשיו, כמה אחים שלנו לא נמצאים בבית, לא נמצאים במיטה שלהם, לא ישנים במיטה שלהם, לא אוכלים את סעודת השבת בבית שלהם, לא מרגישים טוב בפינה החמה שלהם. ואני אספר לכם איך זה נראה. בואו נספר לכם ככה כמה סיטואציות שתבינו כמה אנחנו צריכות להגיד תודה, כמה צריך להגיד תודה על המתנות שלנו. בואו נתחיל עם הכביסה. אז אני מגיעה לכל מיני בתי מלונות של מפונות, ואני רואה אותם קודם כל הולכות, צריכות לחבס בלובי. בכל לובי ראיתי, שמו איזה 3-4 מכונות כביסה, שתבינו, למאות אנשים שנמצאים במלון, רק איזה 3-4 מכונות כביסה. אז כל אחת שרוצה לחבס, היא מגיעה עם שקית אשפה שחורה. אני רואה את המסתובבות עם שקיות אשפה שחורות כאלה, מלאות בגדים, והן מסתרחות עם השקיות, הולכות ככה ללובי, מגיעות למכונה, כמובן אחרי תאום, אני מחבסת ראשונה, אני מחבסת ב-3, אני מחבסת ב-6, לא, אני מחבסת ב-8, וקיצור. ואז היא מגיעה למכונת כביסה, מכניסה את הכביסה שלה
במכונה ויושבת לשמור על הכביסה, כי אם חס ושלום היא לא תשמור עליה, אז הכביסה תתבלבל, מישהי אחרת תבוא, תוציא את הכביסה, הכביסה תלך לאיבוד, הבגדים יתבלבלו, זה מה שחסר לי. אז היא יושבת ליד המכונה שלה, מחכה עד שהיא תסיים לחבס, אחרי שהיא מסיימת לחבס, היא מעבירה את הכביסה למייבש, אבל לא את כל הכביסה, כדי שזה ייבש לה מהר. חלק היא תולה בחדר על המיטות וכאלה, וחלק היא מייבשת במייבש, ואז היא מחכה עד שהכביסה תתייבש, וכאילו כמה זמן, ואנחנו מתלוננות, כאילו כמה כביסות יש לי, כמה אני צריכה לחבס. צריך להגיד תודה, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ממרחק, פתאום ממרחק, מבינים כמה תודה לקדוש ברוך הוא שיש מכונת כביסה בבית, ברוך השם. ותמיד אני שואלת אותם, למה אתם מתגעגעות? אני פוגשת את המפונות, למה אתם מתגעגעות? אז כל אישה אומרת לי, חגית שירה, וואו, אני מתגעגעת להכין דגים לשבת. אני מתגעגעת לבשל שבת, לכתוך את הכוסברה בבית שלי, להריח את הריחות של התבשילים שלי, הטעמים שלי, כולם מתגעגעים לאוכל שלי. בנות, כמה חשוב שנבין שכשמתרחקים ממה שיש, אז כל כך מעריכים את זה. אז בואו נעריך את הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, את המתנות המדהימות, הנפלאות, שבורא עולם העניק לנו ברחמיו ובחסדיו, להיות בבית ולבשל בבית ולחבס בבית ולישון במיטה שלנו. בנות, וזה מאוד חשוב שנעשה את זה מדי פעם, שנתבונן על מה שיש לנו ממרחק. כמה זה חשוב, אני תמיד אומרת לכם, תעשו את זה בסעודת שבת. כשאת יושבת בסעודת השבת ואוכלים ככה, כולם, תסתכלי על הכל ממרחק. תעלי רגע למעלה, תתבונני על כל מה שקורה כאן מלמעלה, ותראי איזה יופי. איזה טוב השם. הרי בתוך הסיטואציה אנחנו לא תמיד זוכרות להגיד תודה. אנחנו בתוך הסיטואציה עייפות אחרי הבישולים, אחרי הזה, זה אומר מילה. תעלי רגע למעלה ותסתכלי על הכל. זה קורה לי אגב בשמחות, כשתמיד יהיה רק שמחות לכולם. אז כשיש איזה אירוע, למשל החתונה של בת שבע, כאילו בת שבע היא שיא הפינוק ושיא, פרקה אותנו, כאילו עד החתונה, עד שמגיעים, והשמלה שלה, וזה, וזה, והתסרוקת שלה, ואנחנו צריכות להתלבש, והבנות, ואת בתוך הסיטואציה לא תמיד זוכה לראות כמה יפה פה, כמה כיף פה, כמה מהמם פה. את עסוקה בטכני, אז את לא רואה את זה באמת. מי רואה את זה? מי שמסתכל מהצד. אז כמה חשוב שמדי פעם אנחנו נסתכל עם מרחק, הכוונה מהצד, על המתנות הנפלאות שהקדוש ברוך הוא בעצם נותן לנו, וזה ייתן לנו באמת הבנה כמה טוב ברוך השם יש לנו. מה עוד? רב אייזיק בעצם פוגש את החייל הזה, והוא לא מתבייש לספר לו את החלום שלו. הוא לא מתבייש לספר לו, תקשיב, אני חלמתי שמתחת לגשר תמון אוצר. אני לא יודעת אם אני הייתי מסוגלת להגיד את זה למישהו. שומע, חלמתי שיש פה איזה, תגיד לי מה, את רצינית? מה, את אמיתית? מה נסגר איתך? כאילו, אנחנו לא תמיד מעיזות לספר למישהו על החלומות שלנו, וזו מה זה טעות. כי בעצם כשהוא מספר לו את החלום, הוא מאיר לו שזה נמצא אצלו, הוא מאיר לו איפה אצלו נמצא האוצר. אז יש כאן מסר מאוד גדול. מדי פעם תצאי, תחפשי לך איזה דמות, איזה מישהי, איזה רבנית או איזה דמות ככה שתאיר לך. ספרי לה את החלומות שלך. ספרי לה, תקשיבי, אני חולמת ככה, אני חולמת להיות ככה, אני חולמת לעשות. תספרי לה את החלומות שלך. ותתני לה גם להאיר לך את הנקודות הטובות שלך. זה יכול להיות בעלך, זה יכולה להיות אימא שלך, יכולה להיות חברה טובה, מישהי שאוהבת אותך. דמות אפילו מקצועית, שאת משלמת לה כסף בשביל זה, שתבואי אצלה, שפכי לה את החלומות שלך, את התסכולים שלך, את כל מה, זה לא יודעת מה, ותני לה להאיר לך את הנקודות הטובות שנמצאות אצלך. מה המסר הרביעי כאן בסיפור הזה? שרב אייזיק לא מתעצל, הוא אוסף את עצמו, פשוט הולך ולוקח את עצמו ולוקח תרמיל ונוסע רחוק כדי להגשים את החלום, כדי לפגוש בחלום. וזה כל כך חשוב שאנחנו בעצם נקום ונעשה משהו בשביל להגשים את החלומות שלנו. יש לנו חלומות, אני רוצה לחיות חיים טובים יותר ורגועים יותר. לא משנה מה החלום שלך, קומי ותעשי משהו, אהובה שלי. וזה חודש אדר. חודש אדר זה לסובב את הדברים מלמטה. איך עושים את זה? על ידי המשחק המדהים של חודש אדר. אני רוצה שתלכי בעזרת השם ותקני לעצמך רעשן. גם בפורים וגם בחנוכה אנחנו מזכירות על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות שעשית לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. מה זה אומר? זה אומר שבזמן הזה מאיר את אותו אור, אותו דבר. פורים זה לא יום זיכרון, חנוכה זה לא יום זיכרון, זה לא ימים שהיו יפים, לא, זה מאיר עלינו באותו אור. אם זה לא היה מאיר באותו אור, לא היינו מציינים את זה. אין לחז"ל שום עניין לציין לנו שום חג בעולם,
אם אין לו בעצם משמעות ומטרה מאוד מאוד מיוחדת, כדי שבעצם אנחנו ניקח מזה איזשהו שפע. היו הרבה דברים לעם ישראל, היו הרבה דברים גדולים, ואנחנו לא מציינים אותם. זאת אומרת, לא מציינים את היום שלהם, לא זוכרים אותם אפילו. למה? מפני שאין להם שום שייכות לדור שלנו, שום שייכות לדורות הבאים. אבל כשמגיע פורים, זה לדורות הבאים. כשמגיע חנוכה, זה לדורות הבאים. ממש, תדעו לכם, חודש אדר מאיר עלינו כוח אדיר, ובפורים מאיר עלינו כוח אדיר, ולכן קחי את הרעשן. זאת אומרת, המשחקים של החגים האלה, משחקים מאוד מיוחדים. בחנוכה יש לנו את הסביבון שהוא מסתובב, ובפורים יש לנו את הסביבון שהוא מסתובב. אנחנו רוצות לסובב את הכל, לכיוון טוב. הבוטח בהשם חסד יסובבנו. לסובב את הכל לכיוון טוב. איך עושים את זה? בחנוכה את מסובבת את הסביבון מלמעלה. כי כל הדברים מתרחשים בעצם מלמעלה. התערות הדיל אלה, יש התעוררות מלמעלה. אבל בחודש אדר, את מסובבת את הרעשן מלמטה. את מחזיקה את הרעשן ומסובבת אותו, ובעצם מניעה את כל הגלגלים שם למעלה. כמו שאומר הרב וול בזכר צדיק לברכה, שיש יכולת לאדם בכוח התפילה שלו להתערב בעולמות העליונים. את יכולה להתערב בעולמות העליונים, לסובב את הכל על ידי המעשים שלך, על ידי פשוט לקום ולעשות. בואו נראה איך אנחנו עושות את זה. אני עכשיו אספר לכם סיפור מדהים, מזמן לא סיפרתי לכם סיפור. סיפור מדהים על המגיד מקוזניץ. למגיד מקוזניץ היה תלמיד שקראו לו פנחס. פנחס הזה היה אדם עני, כמו רבייזיק, אבל עני, כאילו ממש המצב על הפנים, אין מה לאכול בבית, אשתו מזלזלת בו, הילדים שלו לא סופרים אותו, לא מתייחסים אליו, בבית אין מה לאכול, המצב על הפנים לגמרי, והנה מגיע פורים. כשמגיע פורים, פנחס בכזה משבר, קם בבוקר, רואה את אשתו יושבת במטבח עם פרצוף כזה, תשעה באב, כי אין משלוחי מנות, אין אפילו צלופן בבית, והילדים אין להם תחפושות, וכולם כאילו ככה, ואף אחד אפילו לא אומר בוקר טוב. כאילו מה, זה איזה מין מצב זה? אז פנחס במצב המאוד מאוד קשה הזה, יוצא מהבית. מה הוא יעשה בבית? הוא יוצא מהבית והולך לרבה שלו, למגיד מקוזניץ. הוא מגיע למגיד מקוזניץ, הוא נכנס אליו הבית על המגיד ואומר לו, פורים שמח. המגיד מסתכל על פנחס ואומר לו, פנחס, אתה יודע שאתה החבר הכי טוב שלי? פנחס, למה לא הבאת לי משלוח מנות היום? אז פנחס מסתכל על המגיד ואומר לו, כבוד הרב, רבה, תגיד לי מה רציני, מה אתה צוחק עליי? אין לי משלוח מנות לעצמי, אין לי מה לאכול בבית, אני אביא לך משלוח מנות. איזה משלוח מנות אני יכול להביא לך במצב האגום שלי, הפגום שלי? אז הרבי אומר לו, פנחס, בוא לידי בו. קודם כל, אני ואתה עכשיו נלמד איך אומרים פורים שמח. לא אומרים ככה, פורים שמח, כמו שאת לפעמים, בוקר טוב, לילה טוב, שבת שלום, בעלי חוזר מבית הכנסת ביום שישי, בליל שבת, שבת שלום, מה, חזרת מה, כאילו איפה אנחנו? להאיר ולעורר את הדברים בדיבורים שלנו, במאור פנים שלנו. אז המגיד מושיב את פנחס לידו, מתחיל לתרגל איתו איך אומרים פורים שמח. הוא אומר לו, קודם כל, פנחס, תרים את הכתפיים, תדליק את העיניים, תן חיוך על השפתיים, קדימה, ועכשיו תגיד ביחד איתי, פורים שמח, פנחס מנסה, שום דבר פה, השרירים לא זזים, כי הוא רגיל להיות כזה פורים שמח ולהיות כזה בדיכאון. הכתפיים לא עולות לו, כי הוא רגיל עם להיות עם כתפיים שפופות, הוא שום דבר, זה לא הולך לו באמת. אבל המגיד אומר לו, פנחס, ביחד עוד פעם, תרים את הכתפיים, תדליק את העיניים, חיוך על השפתיים ויאללה, תגיד ביחד איתי, פורים שמח. ואחרי אולי שעתיים, פנחס לומד סוף סוף להגיד, פורים שמח. וואי, המגיד מסתכל עליו, אומר לו, פנחס, עכשיו לך תביא לי משלוח מנות. ופנחס יוצא מהבית של המגיד, ותדעו לכם שהשמחה משברת את החומות, וזה נותן לו כזה כוח, הוא יוצא החוצה מהבית של המגיד, כל מי שהוא פוגש, הוא אומר לו, פורים שמח, וכולם צובטים את עצמם, מה זה פנחס? כאילו, מה קרה לפנחס? מה, הוא שתה כנראה? אבל פנחס לא שתה, השמיים נפתחו לו, ופנחס הולך למכולת, ששם הוא חייב 10 שנים כסף. כל יום הוא שולח את הילד, תביא לי ביצים, תביא לחם, תרשום גבינה, תרשום חלב, ובא למכולת, כאילו ממש, כאילו הכל כמעט בנדבה, 10 שנים, הוא לא מחזיר את הכסף, לא מחזיר את החובות. והנה פנחס נכנס אליו בפורים, הוא נכנס אליו בכתפיים כאלה למעלה, עיניים דולקות, חיוך, ואומר לו לבעל המכולת, פורים שמח! אולי אתה יכול לעשות לי טובה, בבקשה. תביא לי איזה בקבוק יין עם כמה פירות, אני אחזיר לך בעזרת השם. והשמחה משברת את החומות. בעל המכולת נותן לפנחס בקבוק יין עם כמה פירות, ופנחס עוד בשיא חוצפתו מבקש ממנו, תארוז לי את זה עם איזה סרט מתנות. הוא אורז לו את זה, הוא מביא את המשלוח מנות הזה למגיד, והוא נכנס למגיד ואומר לו, פורים שמח!
והמגיד מסתכל על פנחס ואומר לו, פנחס, זה המשלוח מנות הכי יפה שקיבלתי היום, הכי יקר שקיבלתי היום. לך הביתה, לך. לך תשמח את המשפחה שלך. פנחס יוצא מהמגיד. הוא צריך ללכת הביתה עכשיו. מה הוא יגיע הביתה בלי כלום? מצב כזה בטטה, איך הוא יבוא הביתה עכשיו? אז הוא הולך עוד פעם למכולת, בלי חשום, אני נכנס לבעל המכולת, אומר לו, פורים שמח, אתה יכול להכין לי איזה קרטון, אני אשלם בעזרת השם. שים לי מתנות לאשתי, שים לי שוקולדים, במבות, ביסלי, שים שתייה, שים יאי, שים, תמלא לי את הכל בדברים טובים. בעל המכולת, השמחה משברת את החומות, ממלא לפנחס קרטון מלא בכל טוב. פנחס לוקח את הקרטון הזה, הולך הביתה, פותח את הדלת עם הרגל, כי הקרטון עמוס, הוא נכנס הביתה ואומר בקול כזה גדול, פורים, שמח! ואשתו באה לדלת והיא לא מאמינה, היא צובטת את עצמה, זה בעלי, זה הגבר שהתחתנתי איתו, כאילו מה קורה לו? והילדים מסתכלים על אבא שלהם בעיניים עגולות, הם לא מבינים מה קרה לאבא, ומוכלים ושמחים, ופנחס יושב איתם ומלמד אותם את סיפור המגילה, והוא מלמד אותם להגיד פורים שמח, ובאותה השעה המגיד מקוזניץ אמר לכל התלמידים שלו, תלמידים שלי, אפילו בשמיים, אפילו בשמיים מקשיבים לסיפור המגילה שפנחס מספר לילדים שלו. איזה רעש גדול זה עשה בשמיים, ופנחס נדלק על זה, הוא נדלק על לדבר ככה עם עיניים דלוקות, עם כתפיים מורמות, הוא נדלק על זה, זה עשה לו משהו. ואז הוא המשיך עם זה, ולמחרת בבוקר, אפילו שפורים נגמר, הוא יצא החוצה ואמר לכולם, פורים שמח, וכולם הסתכלו על פנחס כאילו, מה קורה כאן? ופנחס הולך לאיש הכי עשיר בקוזניץ. הוא מגיע אליו ואומר לו, פורים שמח. אז הוא אומר לו, אבל נגמר פורים. הוא אומר לו, לא, בשבילי פורים גם היום. אתה יכול לעשות לי הלוואה? תלווה לי 10,000 רובל. בעזרת השם אני אחזיר לך. והאיש הזה מלווה לו 10,000 רובל, ופנחס עושה עסקים. הוא עושה עסקים, תדעו לכם, אנחנו יכולים לפתוח הכל מלמעלה. הכל נפתח לפנחס, הוא הופך להיות האיש הכי עשיר, היהודי הכי עשיר בפולין של אותה תקופה. באותה תקופה, כך כתוב, היו שלוש חסידויות. חסידות של קוזניץ, חסידות של רימנוב, החסידות של החוזה מלובלין, ופנחס בכסף שלו, באושר שלו, פרנס את שלושת החסידויות האלה. תראו לעצמכם כמה עשיר הוא הפך להיות. אתן מבינות את הסוד של הסיפור הזה? המגיד מקוזניץ מסתכל על פנחס ויודע שפנחס נותן מקום לאחשוורוש שבו. לזה שאומר לו חש רעש, אתה כלום, אתה ריק, לשחור שאומר לו כל הזמן, החיים שלך שחורים, לאמן שאומר לו, אצלך הכל צרות, הכל צר, אין לך. המגיד מקוזניץ יודע שפנחס תקוע שם, הוא לא יודע באמת לעורר את הדברים מלמטה. הוא אומר לו, בוא נעשה תרגיל, בוא. קודם כל נגיד פורים שמח, קודם כל נלבש מלכות. בוא נתחבר לאסתר, למרדכי שנמצא בתוכך. ופנחס הוצא את זה והופך להיות העשיר הכי גדול. תדעו לכם שהאוצר של פנחס היה מוכן. כמו שאצלך, האוצר שלך מוכן, השפע שלך מוכן. את רק צריכה להדליק את זה. כשבעלך חוזר הביתה מבית הכנסת בליל שבת, תעמדי ליד הדלת, תקבלי את בעלך בשמחה. שבת שלום, את מתעוררת בבוקר, בוקר טוב, תחייכי לילדים שלך, תחייכי לכל העולם הזה, תאירי את הפנים שלך, ואני אומרת לך, את תזכי לכאלה מתנות עצומות, כאלה מתנות גדולות, בזכות המאור פנים שלך, בעזרת השם יתברך. ככה מעוררים את הכל מלמטה, זה הרעשן שאת מחזיקה. אני רוצה שתחזיקי רעשן, פשוט תקני רעשן, תסובבי אותו ותגידי, פורים שמח, חודש טוב, מזל טוב, סימן טוב, בעזרת השם, והכל, כל הדברים הכי טובים והכי יפים בעולם, יבואו עד אלייך. עכשיו, אנחנו בעצם נדבר על משה רבנו, בעזרת השם מוצאי שבת, תחול ההילולה של משה רבנו, ראיה מהמנה, הרואה הנאמן שלנו, שבחודש אדר האור שלו מאיר כל כך, הוא גם נולד באדר, והוא גם נפטר באדר, אנחנו נלמד חידוש מדהים ממשה רבנו, וניקח ממנו הרבה הרבה כוח, בעזרת השם. אבל לפני כן, בואו תשמעו מה אומר השפת אמת על יום זין באדר, איזה קורי עכביש קטנים כאלה, לא יודעת מה, אפו עליי, אני מרגישה אותם כאילו, ולא יודעת איפה הם, קירות את זה, יופי. אז בואו נראה מה אומר השפת אמת על יום זין באדר, בעזרת השם. אומר השפת אמת, שיום זין באדר מיוחד בתורה, שכתוב עליו בעצם היום הזה. ככה כתוב על פטירת משה רבנו, בעצם היום הזה. ויש עוד יום אחד שכתוב עליו בעצם היום הזה, וזה יום הכיפורים.
נכון? כתוב עליו בעצם היום הזה, אומר השפת אמת, מכאן שמיטתם של צדיקים מכפרת כמו יום הכיפורים, ובמיוחד מיטתו של משה רבנו. זאת אומרת, ליום זין באדר, מוצאי שבת ויום ראשון, יש כוח כמו של יום הכיפורים, ממש כוח אדיר וגדול מאוד, ויש לו כוח מאוד מיוחד בתורה. זאת אומרת, מי שרוצה לדעת תורה, מי שרוצה שבעלה ילמד תורה, שהילדים יצליחו בתורה, יש לו כוח מאוד גדול היום הזה. ובעצם אומר המגיד, אומר השפת אמת, שביום הזה של זין באדר השאיר משה רבנו ברכה לכל הדורות הבאים לבוא עד ביאת משיח. זאת אומרת שמשה רבנו השאיר לנו כוח ממש של ברכה ליום הזה. זאת אומרת, הוא ברך את היום הזה כל שנה עד שיבוא משיח צדקנו בעזרת השם, זו השנה האחרונה, תגידו אמן, עד ביאת משיח. היום הזה מוריד ברכה אדירה וגדולה מאוד מאוד מאוד. ויום זין באדר, הוא כותב, זה יום גדול שבו שערי השמיים נפתחים. וטוב ביום הזה להדליק נר למשה רבנו, ולהדליק נר לאסתר המלכה, מפני שאומרים שגם אסתר המלכה נפטרה ביום זין באדר. את מדליקה במוצאי שבת נר למשה רבנו, נר לאסתר המלכה בעזרת השם יתברך, ופשוט מבקשת, מבקשת ומבקשת מאוד מאוד מהקדוש ברוך הוא כל מה שאת רוצה. וגם טוב לומר ביום זין באדר את שירת, את שירת הים, שהיא בעצם אז ישיר משה, היא שירת משה, להגיד את ה, את ה, את ה, בעצם את שירת הים, וזה סגולה נפלאה. ועכשיו בואו ככה נלמד חידוש מאוד יפה ממשה רבנו הרועה הנאמן, שאתם יודעות שמשה רבנו גם אצלו הייתה מגילה מאוד לא פשוטה. האמת היא כמה וכמה מגילות בחיים שלו, המגילה של הילדות שלו שהייתה בכלל לא פשוטה, הוא נולד וכבר היה מפונה מהבית, ואחר כך אחרי שהוא היה ככה אצל גדל בבית של פרעה, היה צריך לברוח ושוב הוא היה מפונה, ואחר כך יתרו שובה אותו, אז הוא היה גם שבוי, והוא עובר כל כך הרבה ניסיון, כל כך הרבה איסורים, כל כך הרבה קשיים בחיים שלו, הוא עובר ומתמודד כל כך קשה. ומה נותן לו כוח? מה נותן למשה רבנו כוח? 120 שנה, וב-40 שנה האחרונות לחייו, הוא נושא את כל העם הזה, כאילו עם ישראל על הכתפיים, שאנחנו בכלל לא עם פשוט, עם לא פשוט בכלל. הוא נושא את כל זה על הכתפיים שלו, את כל הדבר הזה על כתפיו. מה נותן למשה רבנו כוח כל כך חזק לעמוד בכל המשברים, בכל המגילות שהוא עובר בחיים שלנו? הוא נותן את הכוח הזה בעצם, הוא לוקח את הכוח הזה ומעביר אותו אלינו, כי בעצם נשמתו של משה רבנו בעצם כוללת את כל נשמות ישראל. זאת אומרת, גם בך יש חלק מנשמת משה רבנו, איזשהו ניצוץ עם משה רבנו, כוח מאוד גדול עם משה רבנו. אז בואו נלמד. אז כתוב בעצם שכשהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה רבנו בסנה, אז הוא קורא לו משה, משה, קורא לו פעמיים משה. וזה לא פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא קורא לצדיק פעמיים בשמו, כמו למשל כשהקדוש ברוך הוא קורא לאברהם בעקדה, אברהם, אברהם, הוא גם קורא לו פעמיים, אברהם, אברהם. כשהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב, לפני שיעקב יורד למצרים, הוא קורא לו יעקב, יעקב. וגם שמואל הנביא, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה לשמואל הנביא, כששמואל הנביא היה ילד קטן, הוא קורא לו שמואל, שמואל. ומה ההבדל בעצם בין משה, משה, לאברהם, אברהם, שמואל, שמואל, ויעקב, יעקב? ואגב, לכל מיני מילים בתורה שמגיעות, שצמודות אחת לשנייה, והן אותו דבר. שתי מילים דומות שקורבות אחת לשנייה, שהן מחוברות בעצם. מה ההבדל בין משה, משה, לכל המילים האלה? אז רבותינו בעצם מסבירים ואומרים שבין אברהם לאברהם יש פסיק, קוראים לזה פסיק טעמה. קו כזה שבעצם מפריד בין אברהם לאברהם, וזה בעצם בא לרמז שיש אברהם למטה ויש אברהם למעלה. וגם שמואל פסיק שמואל, יעקב פסיק יעקב. גם במגילת אסתר יש את זה, אנחנו רואות את זה כשאסתר בעצם אומרת, וכאשר עבדתי, עבדתי. בין עבדתי לעבדתי יש פסיק, זאת אומרת עבדתי בעולם הזה ועבדתי בעולם הבא. זאת אומרת, בין כל שתי מילים בדרך כלל, שהן אותו דבר, שהן מגיעות מחוברות, יש פסיק ביניהם. כי לכל אחת יש בעצם משמעות אחרת. אבל אצל משה, משה, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה בסנה, והוא קורא לו פעמיים משה, אצל משה, משה, אין פסיק. אין פסיק. זה כמו הסרט נע הזה, זה כמו כאילו זאת אומרת, הראש המתהפך, מכירות איזה שמות איזושהי הרצאה, או איזשהו שיר, ואז כאילו זה חוזר על עצמו וחוזר על עצמו, זה משה רבנו. כי בעצם ביום שמשה רבנו נולד, ביום הזה הוא גם נפטר, אבל יותר מזה,
יותר מזה, ביום שהוא נפטר, הוא גם נולד. זאת אומרת, זה הכוח שמחזיק את משה רבנו. משה רבנו תמיד, לאורך כל החיים שלו, ידע. גם כשהמגילה שלי נמצאת במקום הכי נמוך, ואני נמצא במקום הכי הכי שחור, והכי הכי נמוך, וכאילו מת לי משהו, וכאילו זה נגמר, וזה אבוד, וכאילו, הוא ידע תמיד שבמקום הכי הכי בקצה, כשהוא מגיע לקצה, הוא יודע ששם נולד משהו טוב. תמיד כשאנחנו נמצאים בקצה, משהו טוב נולד. וזה נתן לו כוח לא להישבר. כוח לא להתמוטט, כוח לעמוד בכל המשברים שבחיים. איזה גלים יפים, תראו איזה יופי. וואו, איזה כיף, איזה כיף פה, אני מתרגשת להיות כאן, באמת. הייתי צריכה את זה, האמת, אז ירדתי לכאן. אני משתפת אתכם במה שגם אני לפעמים צריכה ככה, קצת אוויר וקצת רוגע. אז בעצם משה רבנו ידע לאורך כל הדרך, שתמיד כשהוא במשבר, כשהמצב הכי הכי נמוך, נולד משהו חדש. ואגב, זה מה שקרה לנו בשמחת תורה. כשראינו כל כך הרבה מוות בעיניים, כל כך הרבה שחור, כל כך הרבה חושך, תדעו לכם שמשהו טוב נולד. אנחנו בתהליך מופלא ומאוד מאוד מיוחד. אז תדעי לך, משה רבנו אומר לך, תמיד שאת מרגישה שמשהו מת לך, שמשהו רע קורה, שמשהו עומד להיגמר, שמשהו בקצה, שאת נמצאת בקצה, תאמיני ותביני, זו אמת לאמיתה, שמשהו טוב נולד ומתרחש. זה המשה, משה. מספרים על רבי עקיבא, זכותו תגן עלינו, שרבי עקיבא בעצם, הוא ראה את בית המקדש השני בתפארתו, ראה אותו בנוי. ואחר כך הוא ראה את בית המקדש השני נחרב. והתקופה הייתה תקופה מאוד קשה, כולם היו בדיכאון, אנשים, אתם יודעות מה זה? בית המקדש נחרב, כאילו איזה סיטואציה קשה, איזה נורא זה, כאילו הבית נשרף, אנשים בדיכאון, והם לא היו טיפשים, הם היו חכמים, הם ידעו שהם לקראת, זאת אומרת, בתחילתם של 2000 שנים של גלות, כאילו כל אחד מהם יודע, מחכים לנו ולילדים שלנו ולצאצאים, 2000 שנים של גלות נוראה ואיומה, איך נעבור את זה? מי ייתן לנו כך לעבור את זה? בנות, קודם כל, בואו, אנחנו נהיה בשמחה גדולה, כי אנחנו בסוף, אנחנו בקצה, אנחנו ממש בקצה האחרון, כאילו, אנחנו לא בתחילתם, חס ושלום, אנחנו בסופם של 2000 שנות גלות. בסוף, ממש בסוף. זה צריך לתת לנו הרבה כוח, הדבר הזה. אז בעצם, מספרים על רבי עקיבא, שפעם אחת הוא מסר שיעור לכאלה אנשים שהם היו כאילו, בקרשים, כאילו, והם היו מתנמנמים. כך בא לדבר איתם דברי תורה והם מנומנמים, כולם עם הראש על השולחן, כאילו, בדיכאון, עייפים, מבואסים. אז ביקש רבי עקיבא לעוררן, רצה לעורר אותם, מה אמר להם? אמר להם תלמידים, הוא דפק על השולחן, אתם יודעים בזכות מה? אסתר המלכה זכתה למלוך על 127 מדינות, רק הם שמעו מלכה ואסתר וזה, הרימו את הראש ואמרו לו, בזכות מה? מה? אמר להם רבי עקיבא, זה העיר אותם, בזכות סבתא שלה, שרה אימנו, שחייתה 127 שנים. והדיבורים האלה של רבי עקיבא נתנו להם כוח. מה בעצם אומר להם רבי עקיבא? מה אומר להם? אומר להם רבי עקיבא, תקשיבו טוב, בזכות מה אסתר המלכה זוכה? בזכות שרה אימנו, זאת אומרת שבין אסתר המלכה לשרה אימנו יש קשר. מה הקשר של אסתר ושרה? ששתיהן הגיעו לקצה. שרה אימנו מגיעה למצב שהוא קצה 90, בגיל 90, ילדים, כאילו, מה? אין מצב, גמרנו, בגיל 90, זה כבר כאילו, כשהיא פותחת את הלוח שנה ורואה שיש לה יום הולדת 90, אברהם מביא לה עוגה היום עם 90 נרות, כאילו, ו-90, כאילו, זהו, היא מבינה שנגמר, היא בקצה, אין ילדים, נקודה, גם לא יהיו לי. כשהיא מגיעה לקצה, היא זוכה לילד, היא זוכה ליצחק אבינו. אותו דבר אצל אסתר המלכה. אסתר המלכה מבינה יותר מכל בן אדם בעולם שהמצב של עם ישראל אבוד. היא לא סתם אומרת לך, אשר עבדתי, עבדתי כמו שכולנו פה כבר עבודים, כאילו אין מצב, נגמר. אני הולכת להיות עבודה ביחד איתכם, נגמר הסיפור. היא מבינה יותר מכולם שהפור נפל והגזרה כל כך קשה ואין סיכוי נגד הגזרה הזו ואין מצב, נגמר. וכשהיא מגיעה לקצה, היא זוכה שהמלך מושיט לה את שרבית הזהב. זה בעצם בא ללמד אותך, נשמה שלי, שתמיד שאת מרגישה בקצה, חגית שירה, די, הגיעו מים עד נפש, אני לא חולה יותר, אין לי כוח יותר, אני לא מסוגלת, כאילו תראי באיזה מצב. תמיד שאת מגיעה לקצה, אני רוצה שתאמיני שמשהו טוב נולד, והישועה מגיעה תמיד כשאנחנו נמצאות בקצה. ולכן אין מציאות של ייאוש אצל יהודי בכלל, אין כזה דבר ייאוש אצל יהודי. יהודי זה מקום שאין בו ייאוש, הקדוש ברוך הוא חיכה להביא את יצחק אבינו במקום שכאילו עוד שנייה ייאוש, אבל אין ייאוש. אנחנו עם של אין ייאוש.
אין כזה דבר. את לא נופלת ואת לא מתייאשת. בואי תראי עוד איזה דבר מאוד מאוד יפה, שמאוד מתחבר לאסתר, שמתחבר לאסתר ושרה אימנו, שייתן לך אקסטרה של כוח. בואי, זה ירים אותך. אותי זה ירים הדבר הזה. בעצם שרה אימנו זוכה לחיות 127 שנים. אנחנו מכירות את זה, בואו נחזור רגע לפרשת חיי שרה. איך פותחת פרשת חיי שרה? והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. בא רשי ואומר, איך הוא מפרש ואומר, מה זה שני חיי שרה? שכולם שווים לטובה. אתם שומעים מה קרה לשרה אימנו? חיי 127 שנים. אתם יודעים מה זה אומר? 127 שנים לא תמיד היה לה טוב, לא תמיד היה לה פשוט, היו ניסיונות, אבל תמיד הכל היה שווה לה לטובה. תמיד הפנים שלה היו מחייכות, תמיד הייתה מוארת, תמיד הלב שלה היה פתוח, תמיד הייתה מאמינה, גם המשברים אחרי, גם שהיא בתוך תיבה. תארו לעצמכם שבעל, תארי לך שבעלך סוגר אותך בתוך תיבה. מה את אומרת על זה כאילו? כאילו מה? היא מבסוטה, הכל טוב. תארו לעצמכם שהיא שבויה בביתו של פרעה. שבויה, הוא בא להתעלל בה, הכל השם יתברך. והקדוש ברוך הוא מראה לפרעה מה זה, היא תמיד מחוברת לקדוש ברוך הוא. תארו לעצמכם שמגיע איזושהי ככה, נניח שיש לה איזשהו איחור, והיא אומרת יופי, אולי החודש בעזרת השם, אולי החודש אני אתבשר שאני בהיריון, ופתאום פלק, ואז כאילו מה, ואז הכל מתמוסס, והכל כאילו, איזה משבר זה, איזה קשה זה, כאילו לא. אומרים רבותינו, כמו ביום שילדה את יצחק בגיל 90 והייתה שמחה, ככה כל יום ויום בחיים שלה, כל יום ויום בחיים שלה הייתה בשמחה. באים רבותינו ואומרים, אתם יודעים בזכות מה זוכה אסתר המלכה למלוך על 127 מדינות? בזכות שרה אימנו. על כל שנה תמימה ושלמה של שמחה של שרה אימנו, אסתר זוכה למלוך על מדינה אחת. ועוד שנה של שמחה, בתמימות, באמונה, ששרה אימנו זוכה לחיות מתוך מאור פנים, אסתר זוכה למלוך על עוד מדינה. מה אתם חושבות, שכל מה שכתוב במגילה זה באמת כאילו ברמה המאוד מאוד פשוטה שלו? 127 מדינות, הכוונה 127 עולמות שאסתר המלכה זוכה למלוך עליהם. בזכות מה? בזכות סבתא של השרה ששמחה כל יום ויום. את מבינה? כשאם את קמה בבוקר ואת אומרת, יאללה חגית שירה כבר, אני מאס לי מזה, יאללה, תחייכי, תחייכי, תאירי פנים, תאירי פנים, כאילו למי זה נותן משהו? אגיד לך את האמת, הכי מתאים היום בבית הזה, שנהיה כולנו בדיכאון, תסתכלי, זה מתאים לבעלי, מתאים לילדים, מתאים למצב, מתאים לטלפון שקיבלתי מהבנק, זה הכי מתאים, מה הקשר שמחה עכשיו? תעשי לי טובה, וחוץ מזה, יאללה, בא לי להיות בבאסה, כאילו למי זה נותן משהו שאני מאירת פנים? למי זה נותן משהו שאני מחייכת? אין לך מושג איזה עולמות את בונה ואיזה עולמות את בורית לעצמך, לנכדים, לנינים, לדורות הבאים. כשאת קמה בבוקר ואת יודעת, קשה, אבל את לא עושה את זה יותר קשה. לא, את מאירת הפנים שלך, את אומרת, לא אבא, אני לא נופלת, לא בעצות של המן צורר היהודים שצר לי מכל כיוון ומראה לי שהכל צרות והכל זה, ולא נופלת בעצות של אחשוורוש, שמראה לי שהכל שחור, לא. אני מתחברת לאסתר שבי, למלכה שבי, אני יודעת ללבוש מלכות, אני יודעת להתפלל כשצריך, אני מתחברת למרדכי, שלא יכרה ולא ישתחווה, לא נופל ברשת, וגם יודע את כל אשר נעשה. אני יודעת שכל מה שנעשה, נעשה לי רק משמיים. את מבינה את הסוד נשמה שלי? כשאת יודעת להתחבר לכוח המדהים הזה, הגדול הזה, בעזרת השם יתברך, את בונה עולמות. אין יום של שמחה שהולך לאיבוד. אין יום של מאור פנים שהולך לאיבוד. וככל שזה קשה יותר, זה מאיר יותר. בעזרת השם יתברך. עכשיו בואו נדבר טיפה ככה, כמה דברים מאוד יפים על משה רבנו, שבעזרת השם מוצאי שבת ההילולה שלו, ומיד נספר סיפור ככה, עם מוזיקה טובה, שייתן לנו כוח, סיפור שאני רוצה להקדיש אותו למישהי מאוד חשובה, בעזרת השם יתברך. בואו נתחיל. רגע. אנחנו ככה ניתן מדרש מאוד יפה. אני ככה בתנאי שטח, אני נורא נורא נהנית כאן. יופי. שימו לב. אומר המדרש שכשהגיע זמנו של משה רבנו למות, זהו, הגיע זמנו למות, בכה וצעק ונשמע קולו בכל מחנה ישראל. באותה השעה אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, הרבה פעמים כיבדתיך כבוד גדול, כמה כבוד עשיתי לך? אמרת לי, קום מהשם, אני מיד קמתי. כשחטאו ישראל בעגל, אמרת לי, סלחנה לעוון העם הזה. מיד אמרתי לך, סלחתי כדבריך. איזה מליץ יושר משה רבנו בשבילנו. התורה שלי, אומר השם למשה, נקרא תורת משה.
אני הפכתי אותך להיות כמעט כמוני. אני העליתי אותך לשמיים. לא אכלת ולא שתית 40 יום. תראה איזה כוחות נתתי לך. לא לאכול ולא לשתות 40 יום. אומר המדרש, באותו היום זין באדר, כתב משה 13 ספרי תורה. היום הזה היה יום ארוך ארוך, בנות, זה יום גדול, יום עם כוח בתורה. ביום הזה משה רבנו כותב 13 ספרי תורה. הוא כותב ספר אחד לכל שבט. ואז הוא נותן ספר אחד לכל שבט ומזהיר אותם על התורה והמצוות. שבט ראובן, תשמרו את התורה, תקיימו את המצוות. שבט שמעון, תשמרו את התורה, תקיימו את המצוות, וכן על זה הדרך. והספר ה-13, את הספר הזה, ה-13 הוא מניח בצד, בצד ארון ברית השם, ואז מגיע המלאך גבריאל, לוקח את הספר ה-13 שמשה רבנו כותב, מעלה את הספר הזה לבית דין הגדול שבשמיים כדי להודיע את צדקתו של משה רבנו בכל רקיע ורקיע ובכל פמליאות של מעלה. ונשמותיהם של כל הצדיקים קוראים בספר תורה הזה. מתי? בימי שני וחמישי ובשבתות וחגים. אמרו רבותינו, אותו יום שנתקרבה מיתת משה רבנו, העלהו הקדוש ברוך הוא לשמי מרומים והראה לו מתן שכרו במה שעתיד להיות. באה מידת הרחמים ואמרה לו, משה, אני רוצה לבשר לך בשורה טובה. בנות, ביום הזה זין באדר, מידת הרחמים מבשרת למשה רבינו בשורה טובה, ולכולנו היא מבשרת הבשורה הזו. מה היא מבשרת לו? מסתכל משה על כיסא הרחמים ורואה את הקדוש ברוך הוא בעצמו בונה את בית המקדש באבנים טובות ומרגליות, ובין אבן לאבן זיו שכינה, שהוא יותר יקר מכל האבנים הטובות והמרגליות. תראו לעצמכם שבית המקדש יבוא, אז הוא יהיה בנוי מאבנים טובות ומרגליות, ובין כל אבן ואבן יהיה זיו שכינה שהוא הרבה יותר מאיר מכל האבנים הטובות והמרגליות. ואז משה רבנו רואה את משיח בן דוד ואת אהרון הכהן עומדים, ואיך שהם ראו את משה, אמרו לו, ברוך הבא בשם השם. ואומרים רבותינו שהבית הזה, זה שראה משה רבנו, זה הבית שהקדוש ברוך הוא בנה בעצמו, וזה בית שירד לנו ממש בקרוב, ממש בקרוב, בעזרת השם יתברך. אז עכשיו אנחנו ניגש ככה לשמוע סיפור יפה, בעזרת השם מאוד מאוד מרגש. אנחנו מקדישות את זה למישהי מאוד מאוד חשובה. בואו נתחיל. אז עכשיו אנחנו ככה נקשיב קצת לגלים ולצלילים, בעזרת השם. ואני רוצה להקדיש את הסיפור הזה, בעזרת השם, לכל החולים, לכל הפצועים, לכל מי שפצועה בנפש, שמרגישה בנפש שאין לה כוח יותר. ואני רוצה להקדיש את זה לאהובתי, הרבנית, זכת הרבים, הרבנית איילה סילביה, בת יולנדה, שהשם ישלח לה רפואה שלמה, ותקום עם מיטת חוליה, ותרוץ לזכות הרבים בכל הכוח, כמו שהיא הייתה עושה במאור פנים. ואנחנו מספרות עכשיו סיפור מאוד יפה, שאני בעצם מספר אותו מתוך אלון שנקרא השגחה פרטית, שאני ממליצה מאוד מאוד על האלון הזה לרכוש אותו, או לעשות מנוי, בעזרת השם. אני מספרת סיפור על הצדיק מצאנז, סיפור שהסגולה שלו בעצם, וכוח הסיפור להאיר אור מאוד גדול משמיים. יאללה. והגלים ככה מצטרפים לחגיגה. בואו. מספרים על הצדיק משינבה, שהוא בעצם הבן הגדול של רבי חיים מצאנז, שהגיעו אליו זוג הורים עם ילד, ילד חולה. המצב שלו היה מאוד מאוד קשה. והרופאים אמרו להם שאין סיכוי לילד, שהילד הזה עומד למות ושהימים שלו ספורים. הם באים לצדיק הזה, לצדיק משינבה, והם אומרים לו, הרבי, מה נעשה? הרופאים אומרים שהימים של הילד שלנו ספורים. הרבי לא הסכים. הרבי אמר, הקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא דיבר דיבורי אמונה. הוא אמר להם, הקדוש ברוך הוא יכול להביא רפואה לבנכם אף מקצה העולם. וכדרכם של צדיקים, אשר היו מושכים ישועה על ידי סיפור, סיפר להם הרבי סיפור. אנחנו יכולות לספר את הסיפור הזה עכשיו. מלכות דרך הסיפור הזה למשוך ישועה לכל החולים. כל מי שמרגישה שהיא צריכה כוח, מרגישה שהיא רוצה רפואה בעזרת השם, בואי תמשכי דרך הסיפור הזה, רפואה בעזרת השם. מספרים על פינצ'ה, שהוא היה קצין. הוא היה גביר אדיר. הוא בנה לו מרתף.
במרתף הזה הוא התקין דלת, דלת מאוד מיוחדת. דלת שאם איזה גנב ייכנס לתוך המרתף, הדלת ינעל כשהוא נמצא בפנים. ואת הדלת הזאת אי אפשר לפתוח מבפנים, אפשר לפתוח אותה רק מבחוץ. המרתף הזה היה כספת גדולה, ורק פינצ'ה קצין היה נכנס ויוצא. יום אחד, פינצ'ה נכנס למרתף כדי להוציא משהו. הוא שכח את המפתחות. הוא נכנס למרתף והדלת בגזרת שמיים נסגרה עליו. והוא נכלה בתוך הכספת שהוא בעצמו בנה. הוא צעק ושאג, אבל אין קול ואין עונה ואין קשב. הכסף והזהב שלו לא עזרו לו. וכשהוא ראה שקלטה אליו הרעה, הוא פשוט הקיז דם מגופו וכתב באצבע עם הדם שלו. אני העשיר הגדול פינצ'ה, מת מרעב. בני המשפחה של פינצ'ה דאגו לשלומו מאוד, הם חיפשו אותו בכל מקום, עד שהגיעו למסקנה אחרי תקופה ארוכה, שפינצ'ה נפטר. שלושת הבנים שלו הלכו למרתף כדי להתחלק בירושה. הם יודעים שבמרתף הזה יש הרבה כסף. כשהם פורצים את הדלת, הם מוצאים את אבא שלהם ללא רוח חיים. אחרי שהם חולקים לו כבוד אחרון, הם קוברים אותו וכו', התחילו לחלוק את הירושה. ומלבד הכספים והאוצרות הרבים שהם מצאו במרתף, הם מצאו אבן יקרה מאוד. אבן סגולה, נדירה ביופיה, ששוויה עצום. אבן כזאת אי אפשר לחלק. מה עושים? אחרי מחשבה וחיפושים רבים, הגיעו האחים למסקנה שאת האבן הזאת כדאי למכור לסולטן הטורקי. ואת הכסף שיקבלו תמורתה, יחלקו ביניהם. הבנים נסעו במשך כמה שבועות, שימו לב, לאיסטנבול. הם נכנסו לסולטן, הראו לו את האבן. הסולטן התלהב מהאבן היקרה, והוא הציע להם מחיר הוגן. אבל הבנים חשבו שאבן נדירה שכזו, מה פתאום? מגיע להם עליה הרבה יותר. הסולטן לא הסכים. הוויכוח נמשך, ולא הגיעו לידי פשרה. הבנים יצאו מהסולטן, והלכו לחפש פונדק. הגיעו לפונדק יהודי. שם סיבב שהם הגיעו לפונדק יהודי. יושבים בחדר, התחילו לשים חשבונות, אחד עם השני. אבל משהו הפריע להם לעשות חשבונות, מה זה היה? בחדר לידם בפונדק היה ילד קטן שלא הפסיק לבכות, בוכה, בוכה, בוכה. אחד הבנים הלך לראות מה זה. למה הילד הקטן הזה כל כך בוכה? ואז הם רואים שם ילד קטן, חולה במחלה קשה, חולה ומיוסר, וההורים שלו יושבים לידו, עובדי עצות. אמר הבן, יש לי משהו שיכול להרגיע לכם את הילד. יש לי אבן יקרה ויפה, אבן מלאה צבעים. אולי הילד שלכם ייהנה להחזיק בה. אולי הוא עשה את זה כל כך מתוך אהבה, אלא רצה קצת שקט. הוא נתן את האבן לילד הקטן, ואיך שהילד מחזיק באבן, הילד נרגע. והוא חוזר, אותו אדם, אותו עשיר, לעשות חשבונות עם האחים שלו. אחרי כמה זמן הוא חוזר לקחת את האבן מהתינוק, והוא רואה שהפעוט הזה מראה פניו השתנה. הוא נראה חיוני, חייכן, בריא, שמח. לפני כמה זמן הוא היה נראה תשוש, חיוור, רזה, חולה. ועכשיו הוא נראה אחר לגמרי. אמרו ההורים, כן. כנראה שהאבן הזאת הייתה תרופת פלא לילד שלנו. כי זה כבר כמה שבועות שלא ראינו את הבן שלנו מחייך כמו היום הזה. טוב, לקראת הערב החליטו הבנים, כאילו מה, למה הם יחכו? נלך לסולטן. וניתן לו את המחיר שהוא נתן, כאילו ניתן לו את האבן במחיר שהוא נתן לנו. כי אף אחד לא באמת ייתן לנו סכום יותר גדול מהסולטן. הם חוזרים שוב לארמון, ומציעים לסולטן לקנות את האבן במחיר שמקובל עליו. הם נותנים לסולטן את האבן, וכשהסולטן מביט באבן, הוא תמה. הוא אומר, רגע, זאת לא האבן שהראיתם לי בבוקר. אז היא הייתה זוהרת בשלל צבעים. ועכשיו היא נראית ממש מזויפת. האבן איבדה את הזוהר, את הייחודיות שלה. והתברר שהייתה זו אבן מיוחדת עם סגולת מרפא, שהועילה לרפא את הילד החולה, וכל הסגוליות שבה עברה אל הפעוט. וברגע שהוא לקח את הסגוליות,
הסגוליות פגה מהאבן היקרה. סיים הרבי לספר את הסיפור ואמר להורים, רואים אתם שהקדוש ברוך הוא יכול להביא רפואה מקצה העולם, מקצה העולם. אנחנו יהודים מאמינים, בני מאמינים, אנחנו מצווים להתחזק באמונה שהקדוש ברוך הוא לבדו בורא רפואות. ועוד באותו היום שמעו ההורים כי רופא גדול הגיע לשינווה, ממש ממרחקים, והוא ריפא את הילד בשיטה חדשנית. אז סיפור מדהים שאני מקדישה אותו באמת לכל מי שבאמת זקוקה לרפואה. השם יביא לך את זה עד אלייך, עד אלייך, השם יהפוך את העולם בשבילך. וגם את סילביה, אימא לה, תחזיקי חזק, בעזרת השם אוהבים אותך, אתה תצאי לזכות הרבי בכל הכוח, בעזרת השם יתברך. ואני עכשיו רוצה כמה הודעות חשובות. בעזרת השם, ביום חמישי הקרוב, תענית אסתר. תענית אסתר זה יום מאוד מאוד גדול. אנחנו בעזרת השם ביום תענית אסתר. כולנו בשעה 13:30 מתכנסות. תפילת נשים, אנחנו נגיד ביחד פרק כ"ב, נדליק נר לכבוד אסתר המלכה, וגם נגיד ביחד כולנו את תפילת אסתר. יש תפילה מיוחדת שנקראת תפילת אסתר. אנחנו נגיד אותה, אנחנו בעזרת השם נצלם אותה עם כיתוב על המסך, שהתפילה תהיה לכם על המסך, בעזרת השם יתברך. ישודר גם בהידברות וגם ביוטיוב, ב13:30 ביום חמישי, תענית אסתר, בעזרת השם יתברך. ותדעו לכם שכתוב שעל יום תענית אסתר, שהוא מסוגל מאוד שיקובל תפילתנו בזכות מרדכי ואסתר. וכל מי שצריך רחמים על איזה דבר שהוא צריך להתפלל, ייקח לעצמו פנאי ביום התענית. ויאמר תחילה פרק כ"ב בתהילים, ואחר כך ישפוך שיחו לפני השם, ויבקש בקשתו ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יאתר לו הקדוש ברוך הוא, ויפתח לו השם שערי רחמים, ותקובל תפילתו ברצון. מה שאני מבקשת ביום תענית אסתר, אם את יכולה לצפות בשידור הזה, כשאת נמצאת בחדר לבד, לבד, באיזה חדר, עם הטלפון שלך, בעזרת השם, או לשמוע אותו, להשתדל שזה גם יעלה לכל הלשון, להשתדל ככה באיזה חדר, ואז ביחד איתנו את התפילה, וכל אחת שופכת את ליבה לפני השם. אנחנו גם נוסיף תפילה לחיילי צה"ל, תפילה לשבויים, בעזרת השם. יום תענית אסתר, יום חמישי הקרוב, הוא יום של תפילה. מחר בעזרת השם בשעה 13:30, שיר השירים כרגיל. בעזרת השם בהפרשת חלה, בעזרת השם. אני מחכה לכם, כמובן זה מוקדש לשבויים, לחיילים, לרפואה, לכולנו, בעזרת השם. והשבת, אנחנו מסיימות את חומש שמות. חזק, חזק ונתחזק בעזרת השם. שימו לב, החומש הזה, איך פתחנו אותו, זוכרות? איך פתחנו את חומש שמות? בעבדות, בשעבוד, עם ישראל במצרים, בגלות. איך אנחנו מסיימות את החומש הזה? איך? איזה יופי. המשכן מוכן, עם ישראל בגאולה כבר. עם ישראל ממש זכו כבר לקבל את התורה, הם כבר קרואים עם, הכלים זוהרים בתוך המשכן. הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו בתוכנו. איזה יופי. תזכרי תמיד שבתוך השעבוד עצמו, בתוך הקושי עצמו, כבר נמצאת הגאולה. וזה הסוד של פורים. פורים נקרא פורים על שם הפור, על שם הצרה. שום חג מהחגים לא נקרא על שם הצרה. פסח, על שם שהשם פסח, על שם הגאולה, חג החירות, אני יודעת מה, חנוכה, שהם חנו אחרי מלחמה. אבל פורים? על שם המכה, על שם הצרה, כי הצרה היא הגאולה. זה מה שאומרים, סופו נעוץ בתחילתו. שימו לב לחומש הזה, הסוף שלו, זה נעוץ בתחילה שלו. אתם אומרים את השעבוד הזה של מצרים, זה הקשה הזה, נמצאת כאן הגאולה. וגם אצלך בחיים שלך, וגם אצלנו במשבר הלא פשוט הזה. זה משה משה, שנזכה כולנו. בשורות טובות אהובות שלי, שבת שלום כל הישועות.